שלום, אני עינב, שהיא סטודיו לצילום, ואני פה בסקסס סנטר, בבעלותו של אלעד, אלעד אדר. אנחנו עברנו בראשון למאי, התחלנו במשרד ככה קטנטן, אבל אמרנו, נתחיל וניכנס. עם הזמן עבר חודש וחצי, והרגשנו את הצורך ככה עם גידול ההפניות ועם השיתופי פעולה פה באמת להתרחב, ועברנו היום ממש ברגעים אלו למשרד החדש שלנו. גם בעתיד אני ממש הקרוב עוד מתחילה לגייס עובדת חדשה, ואני ממש רואה פה את ההתקדמות ואת הקצב של הדברים שקורים מהר מאוד. אז זהו, אני מאוד ממליצה לבוא לכאן ולראות ולחוות ולגדול.